אני רוצה לבקש לכם דבר אחד. בשם השם. תורתי אל תעזובו. אם אתה חושב שאתה יהודי, אם אתה בטוח שאתה יהודי, אם אתה רוצה להיות יהודי, אם אתה מרגיש יהודי, תחיה יהודי. אחרת אנחנו גוי שמתגייר ולא לשמה. אומר שהוא יהודי, אבל הוא איזה קולומביאני שמחפש לאכול בשר אדם. להגיד התגיירתי, להגיד עשיתי גרות, אני גר. הוא צריך אותנו יהודים גאים, ולא גרים טמאים, שעושים מעשה גויים וחושבים שהם יהודים. אם בתקופה שלי לצאת החוצה בגיל 14-15 זה היה מסוכן, 25 שנה אחרי, זה נהיה מסוכן הרבה יותר. אם בתקופה שלי היה צריך לזהר מכמה נחשים עקרבים ואנסים, היום כל בן אדם שני הוא בני סלע הקטן הנולד. אם פעם היה אנס אחד בעיר ובשכונה, היום כל ילד עם טלפון פתוח זה אנס פוטנציאלי. אתם צעירים ודאי לי שיודעים, המבוגרים ודאי לי שמבינים, אבל אלה הצעירים טיפה יותר, אלה שגודלים עם מכשירים, עם השיגעון שיש במדינה, אלה שטיפה עם ראש על הכתפיים, טיפה קצת שעברו, יודעים שאם לא נשנה עכשיו אצלנו בבית, הגדלנו בבית, הדבר המפלצתי ביותר. כי המטרה של המדינה, ראשיה, תומכיה, סבסדיה, BDS, הקרן הקיימת, הקרן החדשה, אוסט, מי לא, בצלם, שלום עכשיו, כל העמותות המתוחזקות במיליונים. המטרה שלהם לראות חיילים פחדים לראות במחבלים. המטרה שלהם לראות את דת ישראל נרמסת, הופכת לדת של נוצרים. קהל קדוש, אל תוותרו על הדת היחידה בעולם שכולם מקנים בה. אל תוותרו על התורה שכולם רוצים בה. אל תהיו כמו הגויים, כי יש אותם כמעט 100% בעולם. 0.0 משהו יש אותנו. אל תאבדו את המעט שיש לקדוש ברוך הוא שלנו. אל תתביישו בזה שיש לכם כיפה, תתגאו בה. אל תתביישו שגידלתם זקן, תתגאו בו. אל תתביישו שיש לכם טלית, תתגאו בזה. אל תתביישו שגידלתם בנותכם לתורה, לצניעות, תתגאו בה. כי בגיל 16 ילדה צנועה, מולה יש ילדה בגיל 12, מזמן לא צנועה, ספק עם שמורה. כי היום ילד שרוצה להתחתן בגיל 20, 21, לך תדע את מי הוא הכיר, את מי הוא פגש. עם כמה שריטות היא כבר באה אליו, ועם כמה שריטות יש לו בעצמו כלפיה. פעם השריטות היו מעטות, מתחתנים, פותרים, נגמר עד 120 חיים. היום אתם מתחתן עם אדם, עם אישה, עם שריטות של החיים, שספק אם נפטרים, בטח לא עוברים, והרבה תלאות עוד ממשיכים בחיים. כי שריטות אפילו דיסק, אפילו בדיסק אי אפשר לתקן אותם. אם לא נתעורר עכשיו לקיים את דת תורתנו, את מצוותינו, את מה שציווה עלינו הקדוש ברוך הוא אלוקינו, אם לא נתעורר עכשיו, זה יהיה מאוחר מדי. כבר ככה, גם ככה מאוחר. כי אם לפני 25 שנה פחדו עליי שאני יוצא, והייתי ילד צעיר בן 14. היום להוציא ילד החוצה בכל גיל, מסוכן פי 25 אלף הרבה יותר. כי כל מה שהיה ועכשיו עתיד להיות, כל מה שהיה והוא יהיה, מה שנעשה ויעשה, הכל פי כמה, בכל מקום, בכל פינה. כבר אין מקום בטוח. שמרו על זה. תאמינו בתורה ולא בבני אדם. תאמינו בשם אחד ושמו אחד. תאמינו במה שכתוב ולא במה שממציאים. תאמינו רק באלוקים. כי חולים לא חסרים בכל מקום בחיים. נכון, לדור הזה הגענו.
אבל זה לא אומר שעדיין כולנו השתגענו. תקיימו את התורה באהבה, בהירה, עם שכל, עם הנהגה, עם רב שיודע להניג. עם רב שיודע לכוון. עם רועה צאן. ולא רואה במקומות אחרים. עם אדם שהוא רחמן, ככה בוחרים רב. עם אדם שהוא לא שרלטן. עם אדם מנוותן ולא מגלומן. עם אדם שיודע לפרגן לאחרים. ולא חושב שהוא האלוקים בעצמו. תעשו לכם רב. קבעו לכם סדר לימוד. תתחילו את החיים מחדש. עם אמונה, עם ביטחון, עם ידיעות, עם לימוד הלכה, עם הבנה, לדעת מה אסור ומה מותר. מוסר, והרבה מוסר. במיוחד במה שאתה חסר. במיוחד במה שקשה לך. שם תתחזק. אני הגעתי אליכם עד לכאן היום בשביל מטרה אחת. שנדע כולנו ביחד. דבר אחד, כולנו צריכים לדעת. כולנו יחד פה, איש אחד בלב אחד. שבט, אחים גם יחד. המזמור האהוב ביותר אצל רשב"י. הנה מה טוב ומה נעים. שבט אחים גם יחד. דבר אחד תדעו אחרי השיעור שלי. אל תשכחו אותו. לא משנה מה ראיתם, מה שמעתם, כמה שאלות העליתם. לא משנה איפה עברתם, תזכרו דבר אחד. יש לנו תורה אחת יפה. הלוואי ונקיים אותה.